היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ. היום אני מתרגש לפתוח ביחד איתכם את אחד המוצרים הכי מדוברים לאחרונה, ה-DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. מצלמת וידאו קטנה אבל עם ביצועים של מפלצת. אז בואו נתחיל ישר בפתיחת הקופסה ונראה מה מקבלים. אז בתוך הקופסה של גרסת ה-Creator Combo נקבל את המצלמה עצמה, ה-Osmo Pocket 3, מיקרופון אלחוטי DJI Mic 2 עם משדר ומקלט, קייס טעינה אלגנטי ומעוצב, נרתיק קשיח למצלמה, עדשה רחבה, ידית אחיזה עם חיבור לחצובה, חצובה קטנה, כבל USB-C, ספוג למיקרופון לרוח, בקיצור, כל מה שצריך ליוצר תוכן ישר מהקופסה. תכונות ומאפיינים בולטים: חיישן 1 אינץ', איכות תמונה מדהימה גם בתנאי תאורה חלשים, צילום 4K ב-120 FPS, מושלם לצילומי הילוך איטי חלקים במיוחד. מעצב גימבל 3 צירים, שומר על תמונה יציבה גם כשאתם בתנועה. מסך מסתובב, אידיאלי לצילום עצמי ולבלוגים. מעקב פנים אוטומטי, המצלמה ממש עוקבת אחרי הפנים שלכם ומחזיקה אתכם בפריים. חיבור קל ואוטומטי לאודיו, בזכות המיקרופון האלחוטי. ממשק מגע נוח ופשוט, תפריטים ברורים, שליטה מלאה. חיי סוללה טובים במיוחד, ובמקרה הצורך הקייס גם מתאים את המצלמה. למי המוצר הזה מתאים? בלוגרים בגלל הגודל, הניידות והאיכות, מטיילים, קליל, קומפקטי ואפשר לקחת לכל מקום, יוצרי תוכן לרשתות החברתיות, אפשר לצלם בסטוריז, רילס, טיק טוק באיכות קולנועית. מי שמתחיל עם וידאו כי הכל פשוט, קל לשימוש ואין צורך בידע מוקדם. יתרונות: איכות תמונה מטורפת יחסית לגודל, אפליקציה נלווית עם עריכה, מעקב ועוד, נוחות שימוש, הכל אינטואיטיבי, קומפקטית במיוחד, נכנסת לכיס, תומכת בלאץ וקבצים בפורמט לוג למי שרוצה עריכה מתקדמת. חסרונות: מחיר, גרסת הקומבו לא זולה, אין זום אופטי, רק דיגיטלי, לא מתאים למי שמחפש שליטה ידנית מלאה כמו במצלמות מקצועיות. המסך קטן, למרות שהוא איכותי ומספיק לרוב המשתמשים. באופן כללי ה-DJI Osmo Pocket 3 הוא כלי מדהים למי שרוצה לצלם בקלות ובאיכות גבוהה, בין אם אתם מתחילים ובין אם אתם יוצרים ותיקים. המצלמה הזאת תתאים לכם. יש לה שילוב נדיר של ניידות, איכות ונוחות שימוש. הגרסה הקריאטיבית חוסכת כאב ראש, פשוט פותחים את הקופסה ומתחילים לצלם. אם אהבתם את הסקירה אני ממש אשמח אם תיתנו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ כדי לא לפספס עוד תוכן כזה. ותכתבו לי בתגובות האם הייתם קונים את ה-DJI Osmo Pocket 3, יש לכם שאלות או דברים שתרצו שאבדוק, תגידו לי. נתראה בסרטון הבא. תודה שצפיתם. יאללה.